ליקוטי המרים, ספר התניא. ליקוטי המרים, ספר התניא. החי וראיה, אנחנו לומדים את התניא של י' ב' באדר. אנחנו נמצאים בפרק למד ג', ואנחנו באמצע הפרק בעמוד מ' ב', ודיבור המתחיל ועל זה תקנו. התחלנו את הפרק בהסבר שכשאנחנו מתבוננים באחדותו של הקדוש ברוך הוא שנמצא בכל מקום והכל בטל כלפיו, ואנחנו כל כך קרובים איתו, שהוא עושה לו לעצמו דירה, הוא רוצה לעשות דירה בתחתונים, ובדירה בתחתונים אנחנו חיים ביחד איתו, זה צריך לשמח אותנו שמחה עד אינסוף. אז אנחנו ממשיכים. ועל זה תקנו ליתן שבח והודיה לשמוע דברך בכל בוקר, ולומר, אשרינו, מה טוב חלקנו, וכולו, מה יפה ירושתנו. כלומר, כמו שאדם סס ושמח בירושה שנפלה לו, או נתק, שלא עמל בו, פתאום אדם מקבל ירושה מאיזה דוד עשיר, והוא לא עבד בזה, הוא מתעשר, וכמה הוא שמח. כן, ויותר מכן, לאין קץ, יש לנו לשמוח על ירושתנו, איזה ירושה לא דולרים, שהנחילו אבותינו. מהאבות אנחנו לומדים, וקיבלנו במסורת את האמונה, לא רק במסורת, אלא במהות שלנו, את האמונה בייחוד השם האמיתי, שהנחילו אבותינו הוא ייחוד השם האמיתי, אשר אפילו בארץ מתחת אין עוד מלבדו, וזוהי דירתו בתחתונים. וזהו שאמרו חז"ל, תרי"ג מצוות ניתנו לישראל. אז בא זה והעמיד אותם על עשר, וזה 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 וזה, עד שבא חבקוק הנביא והעמידם על אחד. יש דבר אחד, מצווה, עיקרון אחד שעליו איתו כולל את הכל. מה זה? שנאמר בצדיק באמונתו יחיה. כלומר, כאילו אינה, כל התרי"ג מצוות אינה רק מצווה אחת, היא האמונה לבדה. למה? כי על ידי האמונה לבדה יבוא לקיום כל התרי"ג מצוות. דיינו, כשיהיה ליבו סס ושמח באמונתו, בייחוד השם בתכלית השמחה, כאילו לא הייתה עליו רק מצווה זו לבדה, והיא לבדה תכלית בריאתו ובריאת כל העולמות, הרי בכוח וחיות נפשו בשמחה רבה זו, תתעלה נפשו למעלה-מעלה על כל המונים לקיום, קיום כל התרי"ג מצוות מבית ומחוץ. כלומר, שאם אתה מאמין, באמת מאמין, מאמין, וסס ושמח כתוצאה מזה, שהקדוש ברוך הוא איתך ואתה איתו, אז השמחה שלך תהיה גדול, כל כך גדולה, שתרצה לבטא את זה, או להביא לביטוי של הדבר הזה. ומה זה הביטוי של הדבר הזה? מצוות, תרי"ג מצוות. וזהו שאמר באמונתו יחיה, יחיה דווקא, דווקא, דייקה, כמו כתחיית המתים, דרך משל. כך תחיה נפשו בשמחה רבה זו. כלומר, בצדיק באמונתו יחיה, זה מחיה אותו. והיא שמחה כפולה ומכופלת, כי מלבד שמחת הנפש המשכלת, הנפש המשכלת בקרבת השם, בדירתו עמו. זאת אומרת, הוא מבין את קרבת השם, על ידי אמונה הוא מבין כמה הוא קרוב להשם, כמה השם קרוב אליו, והוא דר איתו ביחד. הטוב, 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 כי לא חלו רחמך, והמרחם, כי לא תמו חסדך, כי מעולם, כי מעולם. כי מעולם כי בינו לך, הטוב הטוב הטוב.